אהובתי של משינה, באקורד EM, פריטת קומזיץ, או לפרוט כל אקורד 4 פעמים למטה. נעשה דוגמה מההתחלה איך זה נשמע. נתחיל בפריטה של 4 כלפי מטה, יש לנו את הפתיחה למעלה, אקורדים משמאל לימין. 1, 2, 3 ו... AM, 2, 3, 4, C. ככה בעצם כל ההתחלה של השיר באותה צורה. אם אני רוצה לעשות את זה פריטת קומזיץ, זה אותו דבר, פריטת קומזיץ על כל אקורד. זה הולך ככה. 1, 2, 3, 4. כשאנחנו עוברים לפזמון, יש זה אותו דבר, רק שפה יש לנו אקורדים כפולים. זאת אומרת, שתי פריטות קומזיץ, וזה כתוב גם פעמיים האקורד, מהפזמון, 1, 2, 3, 4. אנחנו עושים תמיד דם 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 דם, זה בעצם 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, תמיד תהי איתי. נעשה גם את השורה של השנייה של הפזמון.